והרב, מה זה נקרא באמת חסידות, ענווה, יראה? אומר הרב, ראה כי אין דברי החסידות וענייני יראה ואהבה ותארת הלב דברים מוטבעים באדם. ממש לא, הפוך. האדם מטבעו רחוק מהדברים האלה כמתחווה קשר. עד שלא יצטרכו אמצעים לקנותם אלא אם ימצאו אותם בני אדם בעצמם, כמו שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות. התנועות הטבעיות שלנו הן טבעיות. רעב, הולך לאכול, עייף. אם לא הולך לישון אז נופל. הגוף תובע את זה. אבל הדברים האלה אומר רב, כשיני, קיצה, רב, סובה, כל שאר תנועות החקוקות בטבענו, אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבולות לקנות אותם. ולא ייבצרו גם מפסידים להם שירחיקו מן האדם. ולהחסרו דרכים להרחיק מפסידיהם. אם כן, נפוח לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה, לדעת אמיתת הדברים ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם. מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם אם לא יבקשנה? כיוון שכבר התאמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה וחובת תאורתה וניקיונה, שזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת. כי כל לבבות דורש השם, כל יצא מחשבות מבין, מה נענה ביום תוכחה אם התרשלנו מן העיון הזה, והנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה השם אלוקנו שואל מימנו. ייתכן שיגע ויעמול שכלנו בחקירות אשר לא נתחייבנו בן, בפלפולים אשר לא יצאנו מהם שום פרי מהם, בדינים אשר אינם שייכים לנו. ומה שחייבים לנו לבורנו חובה רבה, נעזבהו להרגל ונניחהו למצוות אנשים מלומדה. אם לא נסתכלנו ולא יענו, מהי העירה האמיתית ומה ענפיה? איך נקנה אותה ואיך נמלט מן האבל העולמי? המשכח אותה מליבנו, לא תשכח ותלך, ואף על פי שידענו חובתה. זאת אומרת, רבותיי, זה... אין פה... איך היום אומרים ברחוב, אין פה בית, אין משהו אחר. אח שלי, אם לא יהיה לך את זה, לא יהיה לך כלום. וזה לא דבר שהוא יכול לבוא לבד, בחיים לא. זה לא יבוא לבד, בחיים לא, הפוך. הגוף שלך מוריד אותך למטה. הגוף שואף לעולם הזה. העולם הזה אוהב גאווה, העולם הזה אוהב תאווה, העולם הזה אוהב גסות. את כל המידות הכי מושחתות הגוף אוהב. גוף הוא מושחת, גוף זה בהמה. בהמה מה עושה? מדברת? הרבעי האדם לנפש חיה לרוח ממללה זה כוח דיבור, זה דבר אדיר. אני יכול לנהל איתך שיחה, אני יכול להחליף מסרים ביחד, אתה מבין אותי, אני מבין אותך, אני מבין את הצרכים שלך, ואם אני מתעלה על עצמי, אני יכול לעזור לך. בהמה, בהמה לא מבינה כלום, היא מבינה בעיתות, ביסים, נשיכות, ריבים. תראו, כל המהלך של הטבע, שליטה בבעלי חיים, מי הזכר השולט בעדר, זה זה שיפוצץ את השני. כך זה עובד. תראו כנופיות, אנשים בלי תורה, בלי עירת שמיים, עבריינים, אנשים אין להם... איך זה עובד? מן דעלים כבר. מי שיותר חזק, יותר פוצץ את השני, הוא החזק. אז הוא ינצח. זה כמו בעלי חיים. אבל בעולמה של תורה, רבותיי, מי ששולט זה השכל, הפה, הדיבור. תראו סוגיות בגמרא, פיצוצים. מי שלומד גמרא רואה שם פצצות. בום, בום! אבל כולם באים לשואפים לאמת. הם לא באים ביצר ההתנצחות. אני רוצה לנצח אותך, אני רוצה להגיע לאמת, ואני סובר שאתה טועה. סופו של דבר, איך הגמרא אומרת? את והב בסופה ואשת הנחלים ארנון. את והב בסופה, אף על פי שבתחילת המדרך הם נראים כאויבים, כי ידברו את אויבים בשער. נראים כשונאים זה לזה, רבים, צעקות. אבל את והב, תחלק אותם יחד, את והב, אוהב. נעשים אוהבים בסופה. למה? כי מיני ומינך התקלה סילה, אני מכוון לאמת, אתה מכוון לאמת. בסופו של דבר, גיל אמת, שם לא מחפשים אמת. שם מחפשים מי יהיה גדול. אני גדול ממך, לא אני גדול ממך. אני רוצה לשלוט, לא אני. מבחינתי, אתה מפריע לי, אתה צריך להעלם מן העולם, תמות. זה מה שקורה. זה בעלי חיים, שזה קוראים לאלימות, אלימות מלשון אילם. הוא לא יודע לדבר. בום! הוא יודע להרביץ, הוא יודע להקות, הוא יודע להזיק, זה מה שהוא יודע. זה הטבע של האדם, תראו לכם, זה הגוף שלנו. ככה אנחנו בנויים, במציאות זה אנחנו. להשליט את הלב, את המוח על הלב, להשליט את הנשמה על הגוף, רבותיי, זה דבר שלא קורה לבד. אין דבר כזה שאדם יקום בבוקר ופתאום ישלוט על עצמו. שטויות והבלים. כמו שלא יכול להיות ששמן מחר בבוקר יקום רזה,
אין דבר כזה, אם הוא לא ייתן עבודה זה לא יקרה. כמו שאדם חלש, אם לא ילך ורוצה לחזק את גופו, לא ילך ויעשה את האימונים המפרחים שצריך, הוא לא יחזק את גופו. אין דבר כזה שיקום בבוקר. דעו לכם רבותיי, לחזק את הנשמה על הגוף, אם לא יהיה פה כוח אדיר של השתלטות הנשמה על הגוף, זה לא יקרה לעולם. ואיך זה יכול לקרות באמת, אומר הרב? מה באמת יכול להוביל אותי רבותיי? לנצח גוף כזה קשה, כזה חזק, כזה חומרי, והוא זה... אני תמיד אומר את זה, זה גם משחק בית. אתם יודעים שיש כדורגל, יש משחק בית, משחק חוץ. משחק בית הוא הרבה יותר קל, כי יש לך הרבה אוהדים. אוהדים, יש להם כוח גדול. הוא נותן לאדם מרץ, והוא מאמין בעצמו, אז הוא... אתם לא מבינים כמה זה כוח של אהדה. עד כדי כך שהגמרא מספרת, שפעם היה איזה... היה איזה מזיק אחד, מזיק זה שין דלת. הוא היה עושה שמות לאנשים. שמות! מחסל, מכסח אנשים. היו פוחדים לעבור, היה בתוך הנהר. אז פעם אחת הם פגשו איזה מזיק אחר ואמרו לו, תגיד, יש לנו אחד כזה בנהר שלנו והוא עושה צרות. אמר, אני מוכן ללכת להילחם איתו. אני אהרוג אותו. אבל תדעו לכם שהוא חזק ואני חזק. יש מצב שהוא ינצח אותי. אני מוכן לבוא בתנאי אחד. אני נכנס להילחם איתו. איך שנכנס להילחם, אתם רואים את המים זזים? אתם תצעקו ותעודדו אותי. דידן נצח. שלנו מנצח. שלנו מנצח. ואז אני אקסח אותו. עמדו כולם על איזה נעב, צעקו! הרג אותו, ניצח. למה? אפילו שין ד' צריך עידוד. תבינו כמה כוח של עידוד הוא מטורף. האדם מקבל עידוד, הכוח של עידוד הוא כוח אדיר. שחקן כדורגל או כל שחקן כזה או אחר שיש לו עידוד, הוא מקבל עוצמה. והשחקן מהצד השני שהוא שחקן חוץ, הוא מקבל בוז, זה מוריד לו את כל האוויר. בעולם הזה רבותיי, משחק לנשמה הוא משחק חוץ. יש פה משהו שקשור לנשמה בעולם הזה. הכל זה עניינים של גוף, גשמיים. לגוף זה משחק בית. כל מה שאתה תרצה לעשות בשביל הגוף, יש לך עידוד אדיר, וואו, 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 תראה מודעות ברחובות על בתי מלון ועל ספא ועל בריכות ועל טיולים ועל... טיולים להרי האלפים, והטיולים לשוויץ, ועל טיולים לפה, ועל טיולים לשם, מה לא? הכל, וסרטים וקולנועים. איפה ראיתם בפעם האחרונה ברחוב, סוף זמן קריאת שמה? תגיד לי. איפה? תגיד לי, איפה כתוב כניסת שבת? רק בבני ברק. כאילו ברחוב, בוא, מה אתה רוצה, תגיד לי, מה אתה רוצה, מה זה בכלל? סוף זמן קש. מה זה סוף זמן שאפשר לתת קש? צריך לתת רק איזה... אי אפשר לתת איזה דחוי. הוא לא מבין כלום החיים שלו. אין את זה בעולם הזה. העולם הזה דוחף לעולם הזה. הנשמה מסכנה פה יבודה. יש לה עוזרים בודדים, בית הכנסת, בית המדרש, וגם... והרוב בזים לה. עזב אותך, לא, אתה תהיה דתי, אתה יותר מדי. לנשמה זה משחק חוץ, לגוף זה משחק בית. נמצא שהמלחמה היא קשה מאוד מאוד. ואם האדם לא יחזק את עצמו, לא יעודד את הנשמה, אין לו סיכוי. איך מעודדים את הנשמה לנצח את הגוף? זה מה שאומר הרב. אם אתה לא תשב ותלמד את דרכי העיון האלה, מי זה דרכי העיון? דרכי העיון של המוסר, לדעת מה זה יראת השם, לעבוד על היראה. כי היא לא קנויה בלבך, לא נולדת עם יראת שמיים. עיר פרא אדם יוולד. אדם נולד כמו עיר פרא, כמו בהמה, כמו בעל חיים. אתה לא תהיה לבד בן אדם טוב. תראו מה קורה ברחובות. הילדים שקיבלו את כל הטוב והתפנוקים והעונג, איך הם חיים? גם אם לא תגיד לי שהוא עבריין, אבל הוא עבריין שעובר על מצוות התורה. הוא בהמי. הוא ירמוס את חברו בעבודה בדרך זו או אחרת. הוא יהיה לך שופט בגת, השם ירחם, ישמור ויציל. הוא הכי מבין והכי יודע, וכל מה שכולם, כולם טיפשים, לא מבינים כלום מהחיים שלהם. אני ואפסי עוד, הוא ירמוס את כל העולם. מה ציפיתם שיקרה? שהגוף הזה ייקח אותנו לאן? לאן ייקח הגוף? אני שואל. גוף רע. זה, הדבר הזה הוא בהמה. זה בהמה מהלכת על שניים. אותו דבר כמו בהמה והרבה יותר גרוע ממנה. לבהמה היא בהמה. זה במה, מה שיש בזה הוא זה, יש לה אינסטינקטים גבוהים, היא לא יכולה להשתנות. האדם יכול לשנות את עצמו, ולשדרג את עצמו, ולהיות עוד יותר רע ועוד יותר רע, בהמה לא יכולה.
זה מה שיש, זה היא. אינסטינקטים גבוהים, אין לה שכל להכפיל את הרע שלה. אין מצב. מישהו פעם ראה אריה נרקומן? ראיתם? לא ראיתם. ראיתם פעם פיצ'ו שעושה שוד בנק? גם לא ראיתם. ראיתם פעם איזה פיצ'ו שולח טילים במדינה אחרת? גם לא ראיתם. ראיתם איזה בעל חיים שעשה שואה באיזה מקום אחר? גם לא ראיתם. לא תראו גם. יש להם אינסטינקטים גבוהים. הוא רוצה לחיות. הוא רוצה לאכול. בשביל לאכול, בשביל לחיות, הוא יפרק את העולם. זה נכון. הוא ילך, הוא יכול לריב. נכון. זה המציאות שלו. אבל אין לו איך לפתח את זה יותר ממה שהוא. הוא יכול להיות מבסוט ממצבו איכשהו. תראו פיל. רוצה לאכול? הוא יכול כל היום לאכול עשבים. תראו את השברים. הוא יאכל כל היום עשב. אף פעם הוא לא אומר נמאס לי. כל יום אותו מתכון. מי זה בסה? כל יום עשב, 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 עשב. שדות מראה, עשב, עשב. תכף בני אדם. אנשים היום כל הבית שלהם מפוצץ אוכל, פותח את המקרר, אתה לא רואה את המקרר מרוב דברים. אין לי מה לאכול. נעל, אבו, אבו, אבוק. תראה מה יש לך פה. פסטרמות, זה, זה, בשר, אין, אני הולך לאכול בחוץ. ראיתם פעם פיל עושה ככה? אני דיכאו, נמאס לי, נמאס לי. כמה אפשר לאכול עשב? כמה אני יכול עלים, תגיד לי. בעלה איזה שוארמה, משהו. לא מדבר, אין לו, יש לו קבוע, סע, זהו. האדם הוא מטורף. רבותיי, היצור היחידי שאוכל כל, זה אדם, ודומה לו זה החזיר. החזיר הוא כמו אדם. חז"ל אומרים שהחזיר, המעיים שלו הוא כמו מעיים של בני אדם. ובשביל זה חלילה בר מינן, אם יש מגפה אצל החזירים, אז צריך לעשות תענית על זה שיש מגפה אצל החזירים. למה זה מדבק את בני האדם? כי הם דומים לנו. הנבלה של האדם בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה אדם שנפטר, אין נבלה מסרחת בעולם, לא של חמור, לא של סוס, לא של אף אחד, כמו של נבלה של אדם. למה? כי הוא אוכל קול. אז זה תערובת של קול, וואו, בר מינן. פרה, אוכלת רק עשב, פחות הרבה מסריחה מנבלת, שלא תדעו, בר מינן, שלא נדע, השם יצילנו, מישהו סיפר לי פעם, הוא אומר לי, שהוא היה פעם ליד גופות, הוא אומר לי, הרב, הוא היה בדיכאון, הריח נדבק לו באף, הוא אומר, זה לא יצא ממנו. הוא אומר, הוא היה בדיכאון חודשים, זה לא יצא לו מהאף. הוא אומר, זה הרב, אי אפשר לתאר שלא תדע, זה משהו ש... קטסטרופה. זה שלא נדע. האדם הוא נמוך מאוד בקטע הזה. האדם הוא באמת מאוד מאוד נמוך בקטע הזה. בעל חיים, זה מה הוא? זהו, אין יותר מדי. רבותיי, אנחנו היצור הכי גרוע עלי האדמות. הכי גרוע, שתדעו לכם, אין בעל חיים מטורף, ורע ומר כמו האדם. וזה מה שרשי אומר בפרשת בראשית. ויברך אותם אלוקים ויאמר, פרו ורבו ומילאו את הארץ, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. רשי מסביר שני הסברים, הורדו, תשלטו. הורדו, תרדו מתחת בעלי החיים. או שאתה תהיה שולט על עצמך ואתה תשלוט גם על בעלי החיים, אבל יש אופציה אחרת. אתה תרד מתחת לבעלי החיים, אתה תהיה הרבה יותר גרוע מבעל חיים. כך כותב המסילת ישרים בעצמו, בהמשך הדברים, שהאדם שאין בו תורה ואין בו יראת שמיים ואין לו פחד מהשם, אין לו מידות, הוא הרבה יותר גרוע מבעלי החיים. כי הוא יכול לקחת עם השכל שלו את הדברים להרבה יותר רחוק. במה לא יכולה לשכלל את מצבה? תבינו, אין מה לשכלל, זה מה זה, בא, מה, מה יש, זה מה יש. אדם, שתי שורשים יש לו. אדם, אדמה לעליון, אדמה עם לשון אדמה. או שאתה מושך למעלה או שאתה מושך למטה, לשיא הקיצוניות, או למעלה או למטה. אין אמצע. וזו רבותיי העבודה שלנו בעולם הזה, להשליט את הנשמה על הגוף. במילים אחרות, להשליט עלינו את המלך הגדול, הגיבור והנורא, שזה מלך מלכי המלכים, שזה ראש השנה, שזו העבודה שלנו רבותיי, להשליט את הבורא יתברך עלינו, על הגוף הזה, שהגוף יקבל מרות. שהגוף יקבל מרות, הגוף יסכים לקבל עבדות לשם יתברך. איי, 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 רבותיי, שהאדם מוכן להתבטל לקדוש ברוך הוא, זה האדם הכי גדול בעולם. זה האדם הכי גדול בעולם. אין יותר טוב ממנו. הוא השלם. אין עוד מלבדו, הוא לא רואה בחיים שלו יותר מזה שום דבר. חוץ מלראות את הקדוש ברוך הוא, לא רואה כלום. על כל צעד ושעל שהוא עושה, שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא לא רואה כלום. תן אצלו חס ושלום את הבחינה של כוחי ועוצם ידי. הוא יודע אם הצלחתי? בכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. הוא הצליח, לא אני. הוא נכשל, ככה רצה השם יתברך.
וזה לטובתי. לטובתי נשברה רגל פרתי. שם הגמרא מספרת, היה אחד, היה הולך, חרש בשדה, מסכן עני, זה הפרה היחידה שלו, בום, נשבר לה הרגל. עכשיו אין חרישה, אין כלום. אמר, זה רק לטובה מעת השם. לטובה, תגיד, אתה מעבול. תעבני, אין לך כלום, זה הפרה היחידה, אין לך חרישה, גמרת עם הסרט. הלך מאחורה להוציא את המחרשה, מה מגלה? הארגז של קפטן הוק. אתם יודעים מה היה בפנים? יעלומים ואבנים טובות ומרגליות, נעשה עשיר גדול. אמר לטובתי נשברה רגל פרתי. אם לא הייתה נשברת, הייתי ממשיך ללכת. מי היה מסתכל אחורה? מי גרם לי להסתכל אחורה ולראות מה יש שם? זה הרגל של הפרה שנשברה. לטובתי נשברה רגל פרתי. אדם תמיד חושב, אני, מה אתה מבין מהחיים שלך? יכול להיות משהו שנראה לך היום הכי גרוע, וזה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים שלך. אתם יודעים? לא יודע אם סיפרתי לכם, נראה לי שלא סיפרתי לכם. לפעמים אדם יכול לקרות לו איזה מאורע, אם הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא בחיים שלו, הוא סובל. קרה לי ככה וקרה לי ככה, הוא יכול לבוא אפילו בראש שנה וטענות לשם, למה עשית ככה ולמה... הוא לא מבין שזה לטובתו. רחמיו על כל מעשיו כתיב. אז יכול להיות אפילו, רבותיי, שהשם יתברך עשה עם האדם נס, והוא, האדם לא מבין שזה היה לטובתו, והוא לוקח את זה איתו לקבר עם הרגשה שהשם עשה לו רע. אבל הוא לא יודע שהשם הציל אותו. אספר לכם סיפור, וואו. וואו! בואו תשבירו מה זה, מטורף. רבותיי, בתקופת השואה הנוראה, תקופת השואה הנוראה, היו יהודים שהצליחו לעלות על אונייה ולברוח. לאן ברחו? כמדומני שזה היה לבריטניה. לא משנה המדינה, הגיעו לבריטניה הרשעים האלה, אמרו להם, אתם לא עולים לפה. מי יודע, אולי אתם מרגלים, אתם אומרים שאתם יהודים, אתם מגרמניה, אין פה לעלות. אנחנו מחזירים אתכם חזרה מפה, לא לגרמניה, ישלח אתכם לאיזה חור, לא זה, מאוסטרליה, איזה חור ישלח אתכם. אבל מי ייקח אותם בספינה? הם צריכים את הספינות. הם צריכים את הספנים שלהם בשביל המלחמה. יש מלחמה, כולם נלחמים עם גרמניה. הגרמנים, כל ספינה שרואים בים, מורידים אותה. מה עושים? מה עושים? חשבו, אמרו, יש לנו רעיון. נשלח כמה אסירים מהכלא, שיסו, אם יורידו את הספינה, אלה צריכים למות, זה אסירים. אין מה להפסיד, הם בכלא גם ככה. שיסו, לקחו כמה אסירים, קחו את זה, קחו אותם לשם. תנו להם מצפינים, לימדו אותם. מתי הם עולים על הספינה? היהודים בצער גדול, עד שהגיעו לכאן איזה טלטלות, ריבונו של העולם. לקחו אותם והתחילו להפליג. רבותיי, באמצע הדרך, להסתעה בלסטיותי ידה, גנב יודע לגנוב, עצרו את הספינה, הורידו עוגן, ירדו לבטן הספינה, לקחו את כל המה, כל התחולה של, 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 של היהודים, כל הדברים שהם הביאו איתם, כל הפקלח שלהם, החבילות שלהם. רוצים לגנוב, פתחו, חיפשו, צעב, כסף, כלום. מה היה בפנים? היה אולי עוד איזה בגד, חוץ מהבגד של יעורם, והיה שם המכתבים שכל אחד כתב את יומנו בתוך השואה. אלה מהעצבים שלהם, לקחו את הדפים, קרעו אותם, וזרקו את הכל למים. היהודים הרגישו כאילו הם מתים. בואי נה, זה הדבר האחרון שנשאר להם בחיים חוץ מהבגדים שלהם, וזה היה בשבילם כל כך חשוב הכתבים האלה. ממש היו בצער גדול, בחו ממש, בחו בחיות נוראות, תראה מה עשו לנו. רבותיי, תקשיבו טוב. אלה הרימו את העוגן והמשיכו לנסוע, הורידו את היהודים, וזהו זה. מה קרה איתם עם אלה? אף אחד לא יודע. רבותיי, תקשיבו טוב. מה היהודים האלה הלכו כל החיים שלהם, איזה הרגשה? אנחנו היינו בים. צער ראשון, לא נתנו לנו להיכנס. צער שני, הביאו לנו את השודדים האלה שלקחו אותנו והיו פרצוף שלהם מאיים. צער שלישי, לקחו לנו את האוצר הכי גדול שלנו, את הכתבים שלנו, זרקו לים. טוב, רבותיי, לימים אחרי שכל אלה כבר נפטרו, אחד מהבנים של אותם אנשים שהיו בספינה, היהודים האלה, הלך לארכיון של גרמניה אחרי שנגמרה המלחמה שנים. הוא נכנס שם לכל ה... היסטוריה, והגרמנים היו כותבים כל דבר. והם כתבו את הסיפור הזה, שהגיעה ספינה לבריטניה, שעליה היו יהודים. איפה הם ידעו שזה יהודים? חכו, תמתינו, תשמעו. הגיעו יהודים, ולא נתנו להם להיכנס, והחזירו אותם חזרה.
שלחו אותם למדינה אחרת. ומה קרה? הגרמנים, כל ספינה שהיו רואים, לא משנה של איזה מדינה, רק היא לא גרמנית, מורידים אותה. היה להם טילים, ירחם השם. היה להם טילים שמפרקים כל ספינה. היה להם טילים שמסתובבים כמו בורג, קודחים כל ספינה, משהו מזעזע, הגרמנים ימח שמה. קיצר, שהספינה הזאת עברה, הגרמנים כיוונו את הטיל להוריד אותה. פתאום גרמני אחד עוצר שם צועק, אחצל ואחצל ואחצל! מה קרה? בחייס, מה? אומר להם, ראיתי, דפים נזרקים מהספינה, כתוב בהם בגרמנית, זה גרמני בפנים, אל תהרגו אותם. רבותיי, לא הרגו אותם, לא רק שלא הרגו אותם, ליוו אותם עם צוללות שאף אחד לא יפגע בהם, עד שיגיעו. כשהם חזרו, הגרמנים כבר גילו, הכל כתוב בארכיון, הגרמנים כבר גילו שזה יהודים, והורידו את הספינה, את מי הם הרגו? לא, את מי הם הרגו? את כל הספנים האלה שיצאו מהכלא. היהודים כבר ירדו שם. מה הם הלכו למות? עם מה הם מתו? עם איזה הרגשה? לקחו לנו את הכתבים. טיפש, נשאר דחי, השם עשה את זה שזרקו את זה, אומרים שישמרו עליך. מה אדם מבין מהחיים שלו? כלום. אדם חושב, אני מבין, אני יודע, אני חכם, אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע כלום. הקדוש ברוך הוא שלכתובתי נשברה רגל פרתי ויסובב סיבובים ויעשה דברים כדי שאתה תישאר חי. ואתה חושב שנחרב עליך עולמך. אתה לא מבין. אני אשאל אתכם שאלה, אם היו שואלים אותם, חבר'ה, מה אתם אומרים? נזרוק את הכתבים למים והגרמנים יחשבו שאנחנו גרמנים ובזכות זה בטוח נשאר חיים. מה אתם אומרים? נזרוק או לא נזרוק? מה אתה השתגעת? מה זה מול חיים? אבל הם הלכו לקבר שלהם עם הרגשה שהפסדנו. זאת אומרת, רבותיי, אדם יכול להתהלך כל ימיו. עם הרגשה, הפסדתי, השם לא עזר לי, השם לא היה איתי, טיפש, השם היה אחי איתך. השם הציל אותך בשביל הכתבים האלה, אתה נשארת חי. אם אדם לא ילמד, אם אדם לא יפנים אל ליבו, לא יחדיר את הדברים במש בתוקף לתוך הבטן שלו, זה לא ייכנס בחיים, רבותיי. זה לא ייכנס, כי העולם הזה מטבעו לשכח מהאדם את הבורא. עולם מלשון העלם. לא מקרים לו עולם, נעלם. העולם הוא נעלם. עולם מלשון העלם, לא מבינים פה שום דבר. והעולם מלשון העלם, כי הוא גם מעלים את האדם את הכל. כי העולם, הכל נראה פה טבע, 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 טבע. הכל נראה טבע, אנחנו ואנחנו ואנחנו, ואני עשיתי ואני הלכתי ואני אביא ואני עשיתי ואני... אתה לא מבין כמה השטות הזאת היא מטורפת. אנחנו לא מבינים כמה השטות הזאת היא נוראה שאדם חושב אני. יום ראש השנה זה יום שבא לנפץ את כל המיתוס המטורף הזה של ההרגשה של אני. אין אני. אני לדודי. את האני שלך שים אצל דודי. אתה יודע מה תהיה התוצאה? כשאתה תשים את כל האני שלך אצל דודי ותדע שהכל זה הוא יתברך, אין אני. תדע לך התוצאה תהיה דודי לי. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה סומך עליו כמו שאומר בעל חובות הלבבות ב-100%. הוא איתך. הוא ישמור עליך לאורך כל הדרך. אבל רבותיי, חלילה, אם אין אני לדודי, אז גם אין דודי לי. אם אדם אומר, כמו שאומר בחובות הלבבות, אם אדם אומר, אני אעשה, אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אתה רוצה להסתדר לבד, עוזב אותו לדרך המקרה והטבע. אני הלכתי, הסתדר לבד. ראש השנה, רבותיי, זה שבירת המיתוס של אין, של האני. שבירת המיתוס של כוחי ועוצם ידי. ראש השנה זה טקס המלכת המלך, ותמלוך אתה השם לבדיך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו. כל פעולה שעשיתי, זה פעולה שפעל אותה השם. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. מי יצר אותך, אח שלי? עד שאתה מתפאר ביצירה שלך, אותך מי יצר, תגיד לי. אותך מי יצר. בכוח מי אני דרך. כל פעולה שאתה עושה, זה פעולה שעושה אותה למעשה הבורא ידבר, זה לא אתה. אתה כלום. אז אם אדם בראש השנה מפנים את זה, ומשתדל להחדיר את זה אל ליבו, ולקחת את זה ממש ממש בתור עבודה של היום, ולדעת שכל מה שחטאתי כל השנה, כתוב שם, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, זה ממש עבודה זרה, אלוהינו למעשה ידינו. הוא מאמין במו ידיו, במעשה ידיו, זה נקרא עבודה זרה. אדם שמאמין בצבא, ואומר הצבא יציל אותנו שלנו צבא חזק, רבותיי, זה אדם שמאמין בעבודה זרה. תגיד, אתה השתגעת? ומחלחלים לנו את השטויות האלה במשך שנים. וראינו את זה לאורך כל הדרך, רבותיי, כשהצבא התפאר ועשה רעש, אנחנו הפסדנו. מלחמת יום הכיפורים אמרו, רק שיעיזו נקרע אותם. קיבלנו פצצה של החיים. ששת הימים הלכנו שבורים, ידענו שאנחנו גמורים, בום, איזה ניסים, לא יאומן כי סופר. לא יאומן כי סופר. סיפרתי לכם את הסיפור הזה, אני אספר לכם עוד פעם.
על אותו יהודי שהיה במלחמה, שהיו במלחמת ששת הימים, ואחרי ששת הימים, עבר שנים, הם כבר היו כבר מבוגרים, אז הם עשו כנס, בוגרים ככה, כנס של אנשי הצבא, אז הם ישבו ביחד, אז הביאו להם שם בורקסי וכל מיני זה, ושתייה, וישבו ודיברו, החליפו חוויות, מה שנקרא. אז אמרו חבר'ה, אחד אומר, תגידו, חבר'ה, אני לא יודע, מה, לא נעים, אנחנו פה וזה, בוא נברך, תגיד, אני מה מברכים על בורקס? אף אחד לא יודע. אומרת, תגיד, שהכל זה אוכל? כאילו, הם מדברים אוכל. אוכל שהכל על בורקס? אז אף אחד לא ידע לענות. אז אחד אומר להם, אוכל, באבו אוכל. נו, נו, אתה יודע, אני את הרב, אתה, אלק, אתה, מה אתה יודע מהחיים שלך? אומר, אני אגיד לכם למה זה אוכל. הוא מספר להם, אומר, היינו במלחמה, היינו במול הסורים. הסורים הגיעו, היה להם 8 טנקים. ואנחנו שענו טנק אחד, כולם נגמרו. מה הסיכוי של טנק אחד מול 8 טנקים באמצע המדבר? 0. אמרתי להם, חבר'ה, תגידו, יש פה מישהו יודע איזה פסוק, איזה תהילים? אף אחד לא יודע כלום. משהו, ברכה, תגידו. אחד אמר, וואלה, אני יודע לברך. בואו לברך! אומר, הכנסנו פגז לתותח, והוא ברך, ברוך אתה השם, אלוקים לכם שהכל נהיה בדברו. פעם! הורדנו טנק אחד. 8 טנקים, 8 ברכות שהכל נהיה בדברו. אומר, תגיד, אם שהכל טנק אוכל, בורקה זה לא אוכל? אתם קולטים על מה אני מדבר? תמימות של יהודי! אבל וואלה, ברך שהכל! נפשוט לכם שאלה, זה ברכה לבטלה? על בגז שהכל זה ברכה לבטלה או לא? כן. אבל זה לא ברכה לבטלה. זה מה שהוא ידע. זה מה שהוא ידע, זה היה לקרוא לשם, הוא לא יודע איך לקרוא לו. אז הוא קרא לו ושהכל נהיה בדברו. קראת לי? הכל נהיה בדברי, בדר בדברי. מי זה? סורי? אבוק. עוד אחד? גם זה. גם זה אתה רוצה? גם זה. 8? 8. 80 גם אני אוריד לך. טנק אחד מוריד 8 טנקים. איך? שהכל נהיה בדברו. אמונה מוחלטת, רק אתה, הכל נהיה בדברו. זה רק אתה, ריבונו של עולם. אתה הבנת שאין לך מפלט, אתה גמור. שמחת רק על השם. אבל אתה באותו רגע הם סמכו על עוד משהו? היה למה לסמוך? מה יש לנו פגזים? מה יש לך פה 8 טנקים, סורי, מח שלי. אם כל אחד שולח על טילריה, את החתיכות שלך לא ימצאו. אחד הוריד 8. 8 ברכות שהכל נהיה בדברו. מה עם ברכה האחרונה, בורא נפשות? אני לא יודע אם הוא בירך, צריך לבדוק מה היה שם. אבל היה שיעור כזית שם? היה שיעור ברכה האחרונה, מסתם היה, 8 טנקים, אני חושב שזה מספיק. אבל תראו מה זה עולם. אמונה, כשאתה מבין שאני לא יכול לעשות כלום, שאתה אפס, שאתה אפס, ואתה בוטח בו ב-100%, קיבלת את החיים שלך. אבל אם אדם יבוא בראש שנה עם הרגשה כזאת, ריבונו שלם, אתה לא עוזר לי, אני מת. חז"ל אומרים, במסכת תענית, שהיו הולכים בערב תענית, לבית הקברות. למה? להגיד לעשות את זה בערב תשעה באב היום. למה? להגיד לקדוש ברוך הוא שתי דברים. א', אם אתה לא עוזר לנו, אז אנחנו כמו המתים האלה. ב', אומרת הגמרא בשביל להגיד למתים שהתפללו עלינו. אם אתה לא עוזר לי, אני מת. אני תלוי רק בידיים שלך. ריבונו של עולם, תדע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני גמור. אני בא אליך כדלים וחרשים דפקנו דלתיך. הגמרא אומרת על הפסוק, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. איך כותבים מראשית? בואו נעיית את זה מראשית, מם רש א' שין י' ת', נכון? אתה יודע איך כתוב בתורה? מם רש שין י' ת'. איפה א' הלכה? אומרת הגמרא, מראשית מלשון רש. כל שנה שהיא רשה בתחילתה, מתעשרת בסופה. אומרת הגמרא, מה זה רשע בתחילתה? אומר רשי, שישראל עושים עצמם כדלים וחרשים לפני המקום. איך אני בא? דל ורש, אין לי כלום ביד, ריבונו של עולם. אין לי מה לבוא, אני אפס. אני כלום, אם אתה לא עוזר לי, אני כלום. אין אני, אני לדודי. ניצחת. אח שלי, קח את היום הזה בתור ניצחון. זהו, הכנעת את כל הכוחות הרעים והזרים. אבל אוי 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 רבותיי, לאדם שבא עם כוחי ועוצם ידי, זה כבר לגמרי נהיה בר מינן, סיפור אחר. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. ראש השנה, ראש השנה זה המלכת המלך. ראש השנה, רבותיי, זה שהראש שלי יהיה תפוס רק בדבר אחד. איך אני יציר חומר אבק דק, העזתי לכפור, העזתי לבגוד, העזתי לעשות אחרת ממה שציווני בוראי. אוי לי שיחסתי את בורי פעם אחת.
וזה לא פעם אחת. וזה לא פעמיים. וזה שנה שלמה. אוי אוי אוי, אם נצבור את כל זה ולראות כמה זה היה במשך שנה, זה הרי נורא והיום. אז כמה צריכים רבותיי לבוא בהתבטלות ובהכנעה, ולא בהרגשה שחייבים לנו איזה דבר, אלא להרגיש באמת ריבונו של עולם. תעזור לי. וכל זה ברק על ידי התבוננות. תראו, בן אדם שבא לראש השנה בלי התבוננות. בן אדם סתם, מהיישוב, בן אדם מהרחוב, דרויש, איש פשוט, לא יודע כלום, לא יודע תורה, לא יודע כלום. שומר מסורת. הוא בא בראש השנה עם איזה הרגשה? מה זה ראש השנה? אוכלים סימנים, קונים איזה ראש טוב, תופסים גם ראש טוב, קצת תפוח בדבש, כנסת תפוח מתוק עם איזה דבש על הכיפק, ווואלה, אחי, שמח, משפחה, קטעים, עניינים, וזהו, זה הראש השנה שלו. כמה זה עלוב? הוא מבין מה זה יום הדין? שכאלה אתה אומר לו, יום הדין. יום מה? איזה דין, מה אתה רוצה? הם בכלל לא מבינים, הם לא שום בחיים שאתם מושג כזה יום הדין. ראש השנה, מה זאת אומרת? יש, בר בינן, להבדיל מיליוני הבדלות, אחד בינואר, זה ראש השנה שלנו. זהו, מה, מה? אצלנו רק עושים גם. הלו, הוא לא דוחה מה זה יום הדין. הוא יודע מה זה מלאכת המלך? איזה מלך, מה אתה רוצה ממני? הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא לא מבין. אין שום מושג בעניין הזה של ראש השנה, אף אחד לא לימד אותם את הדברים הללו. באיזה בית ספר ילמדו את הדברים הללו? אם זה לא מקום של תורה ויראת שמיים, מי מבין בסיפור הזה? לא יודעים כלום. הוא לא מבין בהמלכת מלך. אבל אנחנו, ברוך השם רבותיי, שכן מבינים, זה לא מספיק להבין, זה בגדר מצוות אנשים מלומדה. כן, בטח, ודאי, ודאי, כן. אין ספק, כמו שהרב אומר בהתחלה. כל הדברים שתשאל אותם את הדברים שאני אומר לך פה, אין אדם שיטיל ספק באמיתתם. אבל תכלס, קרוב אתה בפיהם ורחוק אתה מליבם. פה בפנים זה באמת איתך? פה בפנים אתה באמת כך חושב? האם אתה באמת דבוק בבורא יתברך ברמה כזו של התבטלות מוחלטת? שכשיש לך איזו מצווה לעשות או דבר לעשות, אתה שם את כל הדברים בצד ואתה הולך לעשות מה שהשם ציווה? או שמה אנחנו רבותיי, נרפים אתם נרפים על כן אתם הורים נלכה? מה? הדודים שלי, סבתא שלי, מה עם התורה? מה עם המצווה שעומדת לפניך? במחי יד אני מבטל אותה, למה? יש שיעור. אח שני, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אכפת לך? אני אמרתי להם אתמול בירושלים בשיעור, אדם בא לבית הכנסת, לא זוכר מביא את זה, ראשית חוכמה או שבט מוסר. אומר, איך נדע אם אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא? אתה בא, צועק בראש שנה, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אנחנו אוהבים אותך, ריבונו. אתה אוהב אותי? אוקיי. בואו נבדוק. תגידי. אומר הרב, אדם נכנס לבית הכנסת, אלא איזה יופי, אני מעשרה ראשונים. איזה כיף, אין אף אחד. או, בא לבית הכנסת, וואלה, ברוך השם, לא באו הרבה אנשים, יש מקום, שגעו אותי, ישבו, ידבקו אליי, וואלה. אומר, זה שונא השם. בא אחד לבית הכנסת, הולך לבית הכנסת מפוצץ. וואלה, איזה בס, אתה רואה כמה אנשים, איזה עצבים, שילכו לבית הכנסת אחר. זה שונא השם. למה? אם היית אוהב את השם, היית שמח שיש פה הרבה אנשים, וכשיש קצת היית בוכה. איך לא באים? למה יש כיסא אחד ריק, השם בצער? מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה, אין איש, אפילו אחד חסר, אין איש. איש! לא אנשים! איש! אחד חסר? בעיה. אבל אחד שבא לבית הכנסת ורואה ריק, אי, בונו של עולם, איפה כולם? שהוא בא רואה בנגנת מפוצץ ואין לו מקום לשבת, ברוך השם, אין לי מקום לשבת. זה אוהב את השם. בזה אתה נמדד. אתה בא לשיעור ואתה רואה כיסא ריק ואתה לא דואג לקרום לעוד אחד להגיע לשמוע את תורה. לא עוד אחד להכיר את השם, יכיר וידעו כל יושבי תבל, כן, זה תלוי בך, בי בנו, כן, אנחנו יכולים לגרום לכל העולם להכיר את השם. אם אברהם אבינו היה לבד, אחד היה אברהם, הוא הצליח להכיר לכולם את הקדוש ברוך הוא, אלפים ורבבות, אומר הרמב״ם, הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה, אלפים ורבבות, עשרות אלפים, אחד, כולם עובדי עבודה זרה, והוא ניצח את כולם. אז אנחנו לא אחד, כל אחד יכול לעשות שמות, ואנחנו לא עושים מספיק. אז איפה האהבה שלנו מתבטאת? אם אתה באמת אוהב, למה אתה לא עושה? אחד אומר לי, אני אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך, ובשטח אתה לא רואה כלום, בבלת המוח. אחד לא מדבר, עושה בשטח, עושה בפועל, אתה רואה את האהבה שלו.
לא דיבורים. אהבה זה לא דיבורים, זה מעשים. למה זה? מה אתה עושה? אתה מבטר על שיעור תורה בשביל מחי יד. מדוע באתי ואיניש? אמרתי פעם למי שלמדת לבעל השיעור. הרב, אתה יודע, אישה, ילדים, זה. אמרתי, תגיד לי, ומה אני, מה יש לי בבית? יגואנות? אני אישה וילדים. ואתה בא לשיעור פעם בשבוע. אני כל יום כמעט יש לי שיעור. מה אני אגיד? וזה לא מהיום. זה מגיל 20, אני כל יום הייתי עם שיעורים, כל הזמן. תגיד לי, מה אני עשיתי? איך הילדים שלי גדלו? מי שמר עליהם? תגיד לי אתה. לא, אתה הרב. ואם אני הרב, אז מה? אני חייב יותר ממך? אני גם ירים ידיים, אגיד, לכו הביתה כולכם, אני רוצה לשבת ללמוד, לגדול, לכתוב ספרים. יאללה, מה? לא, אני מרגיש אחריות. תרגיש אחריות כמוני ויותר. במוצאי שבת, תשמעו סיפור, וואו. במוצאי שבת הייתי בבית כנסת, היה שם הרב חוטה, השם ישמור אותו. הוא סיפר סיפור, פילי פלאות, הוא אומר שהוא פגש את הרב זילברשטיין, השם ישמור אותו, והרב זילברשטיין סיפר את הסיפור הזה ששמע את זה מבעל המעשה. מהרב שהיה אצלו הסיפור הזה בבית הכנסת. מה היה? אומר, היה יהודי אחד, שמור סיפור מביא, יהודי אחד שבא כל יום לבית הכנסת ללמוד שיעור לא מפסיד בחיים, יודעים זה בחיים אין חסר. יש חתונה, יש זה, תמיד הוא מגיע לשיעור. לא יעזור בית דין, הוא תמיד מגיע לשיעור. כל יום. חולה, מת, בא לבית הכנסת, בא לשיעור. כמו שעון. אין, זה לא נושא לשיחה בכלל. יודעים ששיעור אצלו לא זז. קיצר רבותיי, יום אחד היהודי שלנו שמגיע כל יום לשיעור לא הצליח להגיע ללמוד את הדף היומי. הוא לא הלך לעבודה אותו יום, היה לו חום. הגיע הלילה, הוא רוצה ללכת, אבל לא מרגיש, הוא לא יכול, הוא כמו סמרטוט. הוא אומר, אשתו תכין לי כוס תה ותביא שתה ופתלגין. נתנה לו, שאתה בא קו ללכת, הוא לא יכול לעשות. אמר לי, אשתו, תדעת מה, תתמכי בי, את מוכנה? אמרה לו, כן. לקחה אותו, התחילו לרדת במדרגות, אמרה לו, תשמע, אם אני ממשיכה לרדת לך במדרגות ואתה נשען עליי, שתיהם התחזקו, ולא הוא ולא אשתם יהיו בית חולים. חזר הביתה. הוא יושב על יד השולחן ובוכה. ריבונו של עולם, למה עשית לי ככה? שמעתם? למה עשית לי ככה? אתה רואה שמסרתי נפש כל החיים שלי? מילא לא הייתי מבטל, אז מבטל אותי. אבל לא ביטלתי, למה אתה עשית לי ככה? טוב, הוא יושב על השולחן, מה עושים? אמרתי, אתה יודע מה? אני לא יודע ללמוד. אני שואלים הולך לדף היום עם רב, אני אפתח את הדף ונסה ללמוד אותו לבד. הוא שבר את השיניים שלו, שיעור שצריך לקחת שעה, הוא ישב עליו 4 שעות. לומד, לומד, לעמוד, עבר לעמוד השני, לומד, פתאום אמצע העמוד הוא רואה רשי, רשי מסביר משהו שההבנה ברשי זה אומר הפוך מכל מה שהוא למד. בנו של עולם, שלמדתי יד פה, עכשיו כל מה שלמדתי זה טעות? מה, אני אחזור עכשיו על הכל? מה אני עושה, בנו של עולם? היה מאוד עייף, הראש לא נפל, נרדם על הגמרא. חולם חלום. תקשיבו רבותיי, מזעזע. חולם חלום. פתאום הוא רואה זקן, מבוגר, עם זקן לבן, יורד לו על פי מידותיו, אומר לו, שלום עליך יהודי, למה אתה עצוב? תבקש מה שאתה רוצה, אני אתן לך. אומר לו, מה אני רוצה? אני רוצה להבין את הגמרא. רש"י פה תמוע. אומר לו, טוב, אתה שאלת שאלה טובה, אני אענה לך תשובה. נתן לו תשובה, אמר לו, יש עוד אחד, אתה רוצה לשמוע עוד תשובה? אמר לו, כן. נתן לו גם את התשובה השנייה, זה בכלל התעלף. אמר לו, איך קוראים לך? אמר לו, תגיד איך קוראים לך, אולי נפגוש אותך פעם בבית אבות, נדבר. אמר לו, איזה בית אבות, נשמע, אתה לא תראה אותי, אני לא שייך לפה, אני לפני 600-700 שנה. איך קוראים לך אבל בכל זאת? אומר לו, שלמה בן אדרת. אתם יודעים שלמה בן אדרת? זה הרשב"א. שלמה בן אדרת? אני לא מכיר, לא יודע מי זה שלמה בן אדרת. טוב, תהיה בריא, תודה. שלמה בן אדרת, תהיה בריא, תודה. קם, הוא זוכר את התשובות. הוא מתעלב! ואחרת הוא לא מגיע לשיעור. כולם, אתה בחיים לא חיסרת, מה קרה, איפה היית אתמול? אמר להם, וכולם צוחקים. אמר, לא הרגשתי טוב, אתה לא הרגשת טוב, אמר, לא יכולתי להגיע. והם צוחקים, אמר להם, אני אגיד לכם את האמת, למדתי את הגמרא לקושייה, וכולם צוחקים. הרב אומר, רגע, מה אתם עושים רעש? מה אתם צוחקים? רגע, מה הייתה הקושייה שלך? הוא אומר לרב את הקושייה, הרב מתעלף. איך הגעת לשאלה הזאת? זה פצצה. יש לי מישהו תשובה? אומר לו, לא. אומר, תגיד, יש לך תשובה? אומר, הרב, תירגע, יש לי תשובה. אתה? מאיפה? אתה בקושי יודע, זו שורה בגמרא. אמר לו, הרב, אספר לך, בא מישהו, בכיתי, בא לי בחלום, נתן לי תשובה. אמר לי, זו שאלה יפה, זקן כזה גדול. אמר לרב, את התשובה, הרב, תעלף. יא, איזה תשובה? אומר לו, הרב, זה כלום, שמעת השנייה.
יש עוד אחד, ורוקד. אמר לו את השנייה, הרב התעלף. אמר לו, תגיד לי, שאלת אותו מי זה? לא, שאלתי וזהו. אמר לי, אתה לא מכיר אותי, אתה לא בדור. שאומר, טיפש, היית שואל מי זה? היית לוחץ, אומר, לחצתי. אמר לו, נו. אמר לי, זה שלמה בן אדרת, אתה יודע מי זה? רשב"א. הרב התעלף, הלך חוצים מהספרייה, את הספר של הרשב"א, פותח בדף, הוא רואה ברשב"א את הקושיה ושני התירוצים. אתם שומעים מה זה? מטורף! הרב זילברשטיין מספר את זה לרב חוטה, שהרב של בית הכנסת סיפר לו את הסיפור הזה שהיה איתו עין עין. מה אתם רואים? נפש עמל, עמלה לו רשב"א בעד אליו. אתה בוכה? כואב לך? הרשב"א מגיע אליך. זה סיפור מטורף, רבותיי, זה לחשוב על זה, זה... וואו, אתה פותח את הרשב"א, אתה רואה את השאלה בשני התירוצים. זה נורא ואיום. אני אומר לכם, זה לראות את הקדוש ברוך הוא בעיניים, עיני עינק. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, מה מידת ההשקעה, מה מידת הרצון. אתה אומר, אני רוצה. עד איכן. האם לרצון שלנו יש איזה הפסק של חטח באמצע, או שזה רצון, אין לו עצירה, אין. אני עד הסוף. עד הסוף. וכך צריך להיות. אצלנו רבותיי כל שטות, מעשה ברבי שמעון בר יוחאי, שהיו תלמידיו יושבים ועוסקים בתורה, ותלמיד אחד יצא לחוץ על הארץ, והוא בא עשיר. אתם יודעים מה זה אחד מהבני הישיבה, כולם מברכים, זה בא עם אופניים, חשמליות בלי בטריה, זה בא עם קורקינט, או בא עם סוברו שארבע פעמים בדרך, נתקעה, זה אברכים, ופתאום אומרים איזה אחד עשיר חזר עם מרצדס, תשמע, תורה הוא גדולה במקום אחד, שתי שולחנות, גם תורה, למה לא? למה לא? אז כל התלמידים התחילו ככה לפטפט. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, רגע, אתם רוצים זהב? אין בעיה, בואו איתי. הוריד, הוציא אותם לבקעה אחת על פני מירון, ואמר לה, בקעה, בקעה, היא מלאי דינרי זהב. רבי שמעון, לא צריך יותר מדי, יש בקעה. אתה רואה, כל הבקעה דינרי זהב, זה מיליארדים. אמר להם, אם זהב אתם מבקשים, הרי זהב, קחו. פתאום כולם קפצו, התחילו לאסוף. איך שהם למטה באים לאסוף? רבי שמעון ברוך הוא ממשיך עוד מילה. אבל דעו לכם, שכל הנוטל חלקו של עולם הבא הוא נוטל. כולם שראו ככה, מקופפים, ידיים למטה, להרים, לא להרים, להרים. עזבו, התרוממו, לא לקחו כלום. כולם שואלים, רבי שמעון בר יוחאי צריך ללכת לבקעה על פני מירון שתמלא דינרי זהב, בבית מדרש, נגיד. בית מדרש, בית מדרש, תמלא דינרי זהב. מה בקעה, שמקעה, מי צריך בקעות בכלל? שאלה קשה. אומרים בקעה, רבי שמעון בר יוחאי מצא בקעה אצל תלמידים שלו, יש להם בקע. יש להם חוסר בהבנה. הם חושבים שמי שיש לו עכשיו כסף, הלו, חלקו של עולם הבא הוא נותן. תדע לך, בן אדם, כל צער שלך, כל מאמץ שלך, כל יגיעה, הכל בא חשבון, נשמה שלי. הכל בא חשבון שם למעלה, בבנק הגדול של עולם הבא. אנחנו לא מבינים מה הולך כאן, רבותיי. אמר איזה רב אחד, ראיתי שני סוחרים מתווכחים ביניהם. היה אומר לו, מה פתאום? אני אמרתי לך שאנחנו, אתה תיתן לי 0.007%. הוא אומר לו, מה פתאום? 0.006. ריבים, צעקות! הוא אמר לו, תגיד, אתם השתגעתם, מה זה? שבע. הוא לא הרב, אתה יודע מה גודל העסקה? מיליארד דולר. אתה יודע מה היה ההבדל ב-0.0? מיליון דולר. ואני אומר, מה יש בזה? אמרתי לי, זה מיליון דולר. זה נשמע לך 0.00. תארו לעצמכם רבותיי בעסקאות של עולם הבא, עוד דקה שהתאמצת ללמוד תורה, עוד דקה אחת שהתאמצת לקום להתפלל, עוד דקה אחת שהתאמצת לכוון בתפילה, עוד דקה אחת שהתאמצת לכבוד המלך, הוא לא נשאר חייב לאף אחד. כל ההתבוננויות הללו שאנחנו מתבוננים עכשיו, פתאום אנחנו מקבלים דעת, נכון? כל אחד פתאום רוצה לעשות. אבל מה יקרה עוד כמה דקות? חזרות אלוקינו יפריחו. זה הולך ונעלם. אז בשביל זה אומר הרב, צריך לחזור על הדברים עוד פעם ועוד פעם, כי לא יקנו הדברים בלב בפעם אחת.
עוד פעם ועוד פעם, אותי דרושון יום, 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 כל יום, כמו שאתה אוכל כל יום. אחד לא יכול להגיד, שמה, אכלתי, מספיק, זהו. מה, אכלתי אתמול, אכלתי שבוע שעבר. מה, אתה אליהו הנביא, וילך בכוח האכילה היא 40 יום ו-40 לילה? אין דבר כזה. כמו שאתה מבין שצריך לאכול כל יום, צריך לשתות כל יום, וצריך לישון כל יום, ישנת אתמול! צריך גם ללמוד מוסר כל יום. הגוף כל הזמן מושך כלפי מטה, הוא יורד. הופ, מעלה אותו, יורד. הופ, מעלה אותו, יורד. הופ, מעלה אותו, לא ייתן לך לשקוע. וכמה שתעלה אותו יותר גבוה, אז בגלל הירידה תהיה גם כן בהתאם קצת, ועוד פעם אתה עולה. יש כאלה רבותיי שהם בכלל מעל הקרקע. הם בשבילם לרדת עד למטה זה, היי, היי. ויש כאלה, עם האף הם בתוך החול. הוא בכלל לא פה. הוא שקוע בעולם הזה לא ב-100%, ב-200%. הוא כל כולו שקוע בתוך הזבל. אבל הוא לא מרגיש. הוא בטוח שהכל בסדר. מתי מתעורר לו המציאות? שהוא מקבל פצצה. הוא מקבל איזה בום. מור אבי, השם ישמור אותו. הוא נולד בפרס. הוא נולד במשהד, והוא גדל בעיר בטהרן. בעיר הגדולה, טהרן. שם רבותיי, עיר... זה איזה 8 פעמים את מדינת ישראל. זה העיר שם. לאיזה גודל של מדינה הזאת, זה לא יומן. והוא היה שם. אומר לי, היה שם רב אחד, גדול מאוד מאוד. גדול מאוד. וכולם היו שרים שמעתו, ממש קדוש עליון, ממש. ויום אחד, רבותיי, אחרי שנים שאבא שלי כבר עלה לארץ ישראל, והיה פה, וכבר עברו שנים, אולי 40 שנה מאז שהוא היה בפרס. והוא הולך ברחוב בבני ברק, ברחוב רבי עקיבא, מי שיודע מה זה, רחוב הראשי, רחוב רבי עקיבא. פתאום עוצר אותו איזה בן אדם, עם זקן ארוך, חרדי לכל דבר. או, רבי זבולון, מה שלומך? אבא שלי הרבה היו רואים אותו ברחוב, בגלל שהוא, שהבן שלו זה הרב דניאל, אז הרבה, אמר לו, תהיה בריא, תהיה בריא. אבא שלי ככה, תהיה בריא, תהיה בריא. אה? מה תהיה בריא, תהיה בריא? אתה יודע מי אני? מי אתה? מי שאתה תהיה בריא. אבא שלי ככה. אבא שלי אין לו כוח יותר מדי לדבר. דבר איתו בטלפון, תשאלו את הילדים. מה נשמע? מה שלומכם? איך אתם מרגישים? מקום בסדר? נשיקות לילדים להתראות. אין לי מי לדבר. אבא שלי, אין לו כוח לאף אחד. שלום, ביי. פתאום שומע. זהו, אין לי מי לדבר. זה שיחה ארוכה עוד נקרא. אם הצלחתי להעריך את אבא משהו, איך אתה מרגיש? זה נקרא הישג. אם הצלחתי פעם 30 שניות, זה הישג. אבא שלי לא מדבר. פעם! תהיה בריא, תהיה בריא. אמר לו, מה תהיה בריא, תהיה בריא? מי אני? אמר לו, תהיה בריא מי שאתה, מה אכפת לי מי אתה? אמר לו, לא, תקשיב! אומר לו, פרס! אמר לו, מה פרס? מה אתה מבלבל לי את המוח? אמר לו, תגיד, אתה זוכר את חכם זה וזה? בטח. אמר לו, זה אבא שלי. אתה מבלבל את המוח, אבא שלך. איזה אבא שלך? אבא שלך, אותו אדם שרב שאתה מדבר עליו, אין לו בן אחד, והוא היה רשע מרושע. הוא היה גוי. הוא אומר לו, זה אני. תפסיק לבלבל את המוח. אבל אני חזרתי בתשובה. מה? איך? תקשיב אותו. אומר לו, יום אחד נכנסתי, הוא היה עובר על כל התורה כולה. אומר, יום אחד נכנסתי לאכול במסעדה, הוא נכנס לאכול במסעדה של גויים. מאכלי פיגולים, מה הם אוכלים שם? חמורים, סוסים, לא משנה, אפילו אם יאכלו בהמה כשרה, אין שחיטה, זה הכל נחירה, זה הכל נבלות וטרפות. אומר, אני יושב אוכל, פתאום בא זקן ישמעאלי אחד, נתן לי שתי סטירות ליד כולם. פא! פא! אומר לי, חג'לת בקש! אתם יודעים מה זה בפרסית? תתבייש לך! עכשיו, שם היה כבוד. זקן נותן לך סטירה, אין כזה דבר כמו היום. אתה לא זז. אומר, כולם מסתכלים עליי, כל המסעדה הגויים מסתכלים עליי, והוא אומר לי, תתבייש לך. אתה הבן של הרב הזה וזה, ואתה יהודי אוכל פה! אומר, נתן לי שתי סטירות, יצאתי מהמסעדה ואני בוכה, הולך ובוכה, הולך ובוכה, בלי להפסיק. אומר, מאותו רגע חזרתי בתשובה שלמה. שתי סטירות של מוחמד. החזיר אותו בתשובה. מה? הוא פתאום מבין איפה הוא נמצא. הוא פתאום מבין מה, הוא, מה, מה, מה החיים שלו. תראה איזה חמור הזה, דרך אתה נראה. הוא נתן לו פתאום, רבותיי, לחשוב שאתה חי בטעות, אתה חי כמו בהמה. מי מוכיח אותך? גוי! מי הוכיח את מילה? החמור שלו. הכל יותר חמור ממנו, גם לא הבין כלום. אבל פה הבן אדם תפס את העניין.
אומר לו, חזרתי בתשובה, הילדים שלי בתלמודי תורה, אשתי חרדית, משפחה חרדית, איך אני רואה, אבא שלי חיבק אותו, אומר לו, שרך, איזה צדיק אתה. מבינים מה שזה? מה אתה יודע מה החיים שלך? יש עוד סיפור, היה פעם איזה שתי יהודים, היו באיזה חור בהודו, והם הולכים, אתם יודעים, פריקים כאלה, הולכים, עכשיו שם יש מקומות שאתה יכול ללכת, מקומות שכוחי כאלה, אתה הולך, אתה יכול ללכת שבועות, אם אין שם אוטו, כלב לא עובר שם. פתאום עברה שם איזה מסעית. מקרדעת, אבל אני מקרדעת מאשר ללכת ככה, יכולים למות מהחום בלי מים גם. עצרו אותו, עצר להם. חב אותה, עלו, ישבו לידו במסעית והוא נוסע. הכל מקרדע. נוסעים, ממש איזה שעתיים, פתאום הוא עוצר באיזה מקום, אומר להם, תחכו פה, אני שנייה, נכנס פה לקנות משהו לאכול. הוא ירד, הם אחריו באו לקנות. אמרו לי, מה אתם עושים פה? מה אתה עושה פה? מה, אני באתי לאכול. אבל אתם מה עושים פה? אמרו לו גם לאכול. אתם לא מתביישים? אתם יהודים? אתם אוכלים פה? תתביישו לכם! שלא תעיזו לו את האוטו שלי! שאיר אותם שמה. שתי אלה רבותיי באו לארץ ישראל, הלכו לשמוע על יהדות, שתיהם חזרו בתשובה. גוי צועק עליך. זה הרבה יותר נכנס. מה לא ולי? מה הוא נהיה לי עכשיו? מה זה גוי מערכים? איפה הוא הגיע? שהקדוש ברוך הוא רוצה, גם החמור ידבר. אבל צריך שכל, לדעת להבין. רבותיי, אנחנו יכולים, בן אדם יורד ויורד ויורד, ולא שם לב לעצמו. גוי יכול להבחין שאתה ירדת. אתם מבינים? גוי שנמצא בתחתית, הוא יודע, בואי נה, אתה יהודי. לך זה לא מתאים, המקום הזה. אתה לא שייך לך. אתה פושע, הוא רואה אותך בעין כזאת מזעזעת, איך יכול להיות? איך יכול להיות? בין לעם כזה, לעם המפואר הזה, בין לעמו של אלוקים, כאן? מה לכהן בבית הקברות? זוהי רבותיי, נקודה למחשבה, להבנה גדולה באמת, שהקדוש ברוך הוא בכל השם עושה שליחותו. הוא יכול לשלוח לך גוי שיעיר אותך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. אנחנו לא צריכים לחפש מישהו שיעיר אותנו. יש שיר. שיר שהיו שרים אותו בגן. אבל זה שיר שהוא משל. שמה? שיש איזה מלאך ששט בים, והוא נרדם בספינה. אז הוא אומר ככה, אם המלאך לא יעורר את עצמו, אחד תגיע דוגית לחוף. שמה, אתה בתוך דוגית? אם אתה לא תעורר את עצמך, אתה לא יודע לאן תגיע, ללב ים, ואולי תהיה מאכל לקרישים או ללוויתנים, אתה לא יודע. תתעורר בעוד מועד ותבין שאתה נמצא בסכנה. רבותיי, האדם כשהוא מעורר את עצמו, זה ההתעוררות הכי גדולה. חז"ל אומרים, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מכל התוכחות. מרדות אחת בליב שלי, שאני מורד בעצמי, שאני אומר, בואי נראה איך אני נראה. בואי נראה מה זה הדבר הזה. בואי נראה מה ההתנהגות הזאת. וואלה, מה קרה לי? איזה, זה לא ישייך. אני לא מוכן להמשיך ככה. רבותיי, זה הדבר הכי גדול שיכול להיות עלי אדמות. אנחנו צריכים להגיע בימינו, רבותיי, למרדות אמיתית שלנו בעצמנו. אני מורד בעצמי, אני כועס, אני רב עם עצמי. אני כביכול מגיע למצב שאני מתבייש בעוונות שלי. כל עובר עבירה ומתבייש במוכנים לו כל עוונותיו. להגיע למצב, רבותיי, של התבטלות מוחלטת. להגיע למצב של בושה לפני האלוקים. להגיע למצב שאנחנו רבותיי נדבקים במי שאמר ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. אתה רוצה לחיות? ראש השנה אתה רוצה חיים, נכון? תהיה דבקים בשם אלוקיכם. תדבק בקדוש ברוך הוא. תגיד לו, אני בכלל לא זז, ריבונו של עולם. שיוויתי השם, איפה שאני הולך אתה תהיה מול העיניים שלי. חיים כולכם היום. רבותיי, זו העבודה. אין משהו אחר, אמינו לי, אין משהו אחר. להכיר במהות שלנו, להכיר מי אנחנו, להכיר מי האבא שלנו, לדעת שאין עוד מלבדו, ולדעת שגם אין עוד מלבדנו. אין עם בעולם שמחובר לקדוש ברוך הוא כמונו. הוא בחר אותנו בתור עם, כי יעקב בחר לו, ישראל היא סגולתו. סגולתו, סגול. אתם יודעים איך ניקוד סגול נראה? 1, 2, 3. תהפוך את זה, מה יצא? אותו דבר. תהפוך מה יצא? אותו דבר. כל הכיוונים יצא אותו דבר. זה סגול.
זה סגולה. אתה יודע מה זה? איך שלא תהפוך את עצמך, תדע לך, אתה תישאר יהודי. ישראל אף על פי שחטא ישראלו. תעשה סלדות באוויר, תתבול בקונומיקה, אתה תישאר יהודי. לך תנצר, אתה תישאר יהודי. תהיה, לא יודע מה, מוסלם, לך אכבר מינן, לא יעזור אח שלי, ישראל אף על פי שחטא ישראלו. לא יעזור לך. תהיה רשע מרושע, חס ושלום, תעשה את כל העבירות שבתורה. אולי אדם יחשוב, חלס, כל כך הרבה עבירות, אולי לא ידון אותו בשמיים. מה אתם אומרים? בוא נשאל אתכם שאלה. איווט ליברמן, טומי לפיד, שופטי בגץ, אם הם יהודים, אני לא יודע. אין יהודים, בהנחה. יש הנחה הרבה יותר גדולה שלו, אבל אם הם יהודים. ישפטו אותם בשמיים על זה שהם לא עשו מים אחרונים? בוא בחיית. הוא כולו מים אחרונים. הוא מים אחרונים בעצמו. תגיד לי, אתה רציני? אומר הרמב״ם, תקשיבו לדברי הרמב״ם בידידיי. אומר הרמב״ם, אפילו ירובעם בן נבט, שחטא והחטיא ישראל בעבודה זרה בעבודות הכי חמורים, ידונו אותו בשמיים על מים לטילת ידיים שלא נטל, ועל מים אחרונים, ועל מים שלא נטל על דבר שטיבולו במשקה. תגיד לי, אתה רציני? תראה את הבן אדם, מה שייך? מי שחושב שבשמיים מוותרים למישהו, חי בסרט עצוב מאוד. עצוב מאוד. חי בסרט מאוד עצוב, רבותיי. אני יודע שהיום יש מלא רבנים שמדברים, תהיו בחורים טובים, זה השם אוהב אותך, אני יודע. זה מצוין, זה מעולה. אבל מאוד כדאי גם לדעת את האמת. רבותיי, בשמיים לא מוותרים על כלום. צריך לעודד את עצמנו, אסור להיות נפולים. מה זה? אומר הרמב״ם, הרמב״ם אומר מילים מאוד מעודדות. מעבר, אומר הרמב״ם, אפילו רשע כל ימיו, והרשיע כל ימיו. אין עבירה בתורה שלא עשה. ברגע לפני מותו, עשה תשובה, לא מזכירים לו ביום הדין, אפילו עם אחד מחטאותיו, שנאמר, תשב אנוש עד דקה, עד דכדוכה של נפש. אתם שומעים? הרמב״ם גם מעודד. אל תחשבו שהרבנים רק מפחידים. יש להם גם מבצעים מאוד יפים. זה מבצע, חבל על הזמן. אז הפסיק לבלבל לי את המוח עם כל מיני מילים יפות, זה מאוד יפה. אבל בואו נקריא גם את האמת, אל תבלבל את השכל. יש מציאות. לא יוותרו בשמיים על כלום. מוחלים? ממש. מכילה ממש. אח שלי, מכילה שאתה לא מתאר אפילו. שאתה לא מאמין שאפשר לעשות דבר כזה. קדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. רבותיי, בואו כולנו יחד באמת נקבל עלינו עול מלכות שמיים. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים. שמע ישראל, שמע ראשי תיבות, עול מלכות שמיים. לקבל עול מלכותו יתברך עלינו, ולקבל רק אותו, רק אתה ריבונו של העולם המלך שלי, רק אתה תדריך אותי, אין לי שני מלכים, מלך של הבורא יתברך ומלך זקן וכסית, אין הביתה, יש לי מקום אחד ריבונו של עולם בלב רק בשבילך, רק לך יש לי מקום, כל מי שנכנס לפה והזר הקרב, יומת, אין כניסה, הכניסה לזרים אסורה, מה יש לי כניסה פה? רק לאהבת השם ויראת השם. יהי רצון שבאמת הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה וחתימה טובה, בכלל ובפרט. הקדוש ברוך הוא יברך את כל עם ישראל בחיים טובים, שיהיה שלום בעם הזה. עזרת השם יתברך, שהקדוש ברוך הוא יפיל את כל אויבינו ושונאינו העליונים והתחתונים מטה מטה. שיסתלקו אויבינו ושונאינו מבקשי רעתנו. שיקרתו אויבינו ושונאינו מבקשי רעתנו. שכל הברכות שנעשה בליל בליל ראש השנה, כל הסימנים האלה, שהסימנים האלה יתקיימו במלואם, תחדש לנו שנה טובה ומתוקה, נהיה לראש ולא לזנב, כל האויבים שלנו יהיו זנבות ובאחורי הזנב גם, שנזכה לכל הישועות בעזרת השם יתברך, ירבו זכויותינו ותלבבנו בעזרת השם יתברך, שיקרא הרוע גזר דיננו, יקראו לפניו זכויותינו, כל הברכות הנפלאות הללו שנזכה בעזרת השם יתברך, לכל הטוב, אמן, כן יהי רצון.